את צודקת בהחלט ומיור. אני באמת מדבר עם סלם כל יום בנושא זה, ומסביר לו שהמהירות מסוכנת ושצריך לשים לב. זה לא עוזר, אולי זה יעזור אם אום סלם תדבר איתו. גם לא תיתן לו את המפתחות כשאני לא נמצא. אתה לא מבין שהילד נהג חדש? תן לו קצת זמן ואז הוא ירגע בעצבו. אז מה הבעיה עם זה? הוא יכול להיענות מהחיים וגם לציית לחוקים בכביש, לנהוג כמו בן אדם. יאללה, תקטר. בגלל כמה סיבובים באוטו, כאילו כשהייתם קטנים, בכלל לא עשיתם כיף והתרוצצתם ברחובות. אנחנו שהיינו צעירים, להורים שלנו בכלל לא הייתה מכונית. ועל החמור, הם בכלל לא ידענו גם לנהוג בחמור. ובאוטו, תאמיני לי, עשינו חיים. אז היו זמנים, והיום זה משהו אחר. צריך לנצל את חודשי הטכנולוגיה, אבל בחוכמה, לא בהתלהבות חסרת כל אחריות. אתם לא מבינים שהילד עושה כיף? בסך הכל עושה כיף, כמו שהנוער אומר, עושה חיים. אז מה הבעיה עם זה? יא חביבתי, היום בכביש מאוד מסוכן, ולכן צריך להיזהר. נכון מאוד, המהירות הורגת, וכמו שאומרים אצלנו, בבזיזות תמיד יש חרטה. אני מאמינה בגורל, קרה מה שכתוב למעלה. הנה, התחילה לדבר שטויות. יא אבו איוב, מה שמעצבן אותי זה תמיד שלפני שאני יוצא מהבית, אני תמיד מחביא את המפתחות של המכונית. אני פשוט לא מבין איך הוא תמיד מצליח למצוא אותם. יא אבו סלם, אני חושב שמוקדם נתתם לסלם לעשות רישיון נהיגה. אני לא אתן לאיוב לעשות רישיון נהיגה, אלא שיסיים את שירותו בצבא. אז הוא יהיה יותר בשל לנהיגה, וגם הוא יצטרך את המכונית שלו יותר. די, מספיק! אתם עושים לי כאב ראש כל הזמן מדברים. אני קמה והולכת. ככה תצאי בלי לשתות קפה? כאילו ששתיתי ואף יותר מזה. להתראות. איפה אום סלם? למה היא יצאה בלי לשתות קפה? עזבי, אני אשתה במקום. אך סלם, יא סלם, אחלה של גבר, ולך הבן שלך הוא מותיק של בחור. מותיק, אבל אתה חייב להזהיר אותו בקשר לנהיגה שלו. שהוא ידבר איתו? יא אבו סלם, איך הוא ידבר איתו כשהוא בעצמו יושב לידו באוטו החדש שלך עם כל החבר'ה שלהם, ורק מודדים אותו לנסוע במהירות? יוב, אתם צריכים לזהר לפני שיקרה פה אסון. זה לא המשחק. ולא רק זה, יא אבו סלם. הם נוסעים בכל יום שישי בערב, משתוללים בנהיגה. וכל זה למה? כדי לעשות רושם על הבנות. נכון. נו, תגידי מה רע בזה. את מקנה, כן משעשע עלייך רושם. אתה מדבר שטויות. למה שאני אתלהב מחבורת בטלנים שכמותכם? וחוץ מזה, אני שומעת איך שהחברות שלי מדברות אליכם. ומה הן מדברות אלינו? שאתם ילדותיים בהתנהגות שלכם ושאין לכם שמץ של אחריות. זאת. אלוהים ישמור על כל הצעירים ויפקח את עיניהם לראות את הדרך הנכונה. הם
שלום לכם, מה כבר קרה? אמא, זה נשמע קרוב, אולי זה פה בשכונה שלנו. אללה יוסטר. אולי כי קרה מה שיקרה, לא מעניין. רק שלא תהיה תאונה, כי יש הרגשה לא טובה בקשר לאבולנס הזה. יא אבו סלם, תרגע, אולי זה מישהו פשוט בשכונה שלנו חולה ונלקח לבית חולים, אל תלחץ. הנה, תודה לאל, הנה, המפתחות שלי בכיס. חשבת ששכחתי אותם בבית וסלם לקח את המפתחות של המכונית. היו בני, לך תדאוג למה האבולנס שלנו בשכונה. יש הרגשה לא טובה בקשר לעניין הזה. מה קרה לך? הרי אמרת שהמפתחות אצלך. כן, כן. אני לא יודע למה. אבו סלם! אבו סלם! אבו סלם! קרה משהו לא טוב, זה הבן שלך סלם! מה יש? מה קרה? דברי! כל זה קרה באשמתי, אני אשמה לזה! מה קרה? אשמה, דברי! דברי! ואם יסלח לי. על מה יסלח לך? דברי, את מוכנה לדבר? אמא, תתחיל להביא לי אומסה עם קוט מים. שם, שתי. מה גרם? מה כבר קרה? קרתה תאונת הדרכים בשכונה המזרחית ליד חנות הצעצועים. תאונה? כן. בני, אתה יודע מי מעורב בתאונת הדרכים? אתה יודע מי מעורב בתאונת הדרכים? כן, כן, אבא, זה סלם שגרם לתאונה. הוא פגע ודרס ילד קטן. זה לא יכול להיות, הנה, המפתחות אצלי בכיס. אבו סלם, אני חושב שסלם שכפל את מפתחות המכונית שלך. זה לא קורה לי, לא? ומה קרה לילד המסכן? אבא, הילד נהרג. רופא קבע את מותו במקום. אבל איך זה קרה? זה קרה ליד חנות הצעצועים. יש שם מעבר חצייה. סלם לא עצר לפני מעבר החצייה, אלא המשיך לטוס. בגלל המהירות המופרזת שבה הוא נסע, לא היה לו שום סיכוי שיצליח לבלום. המכונית פגעה בילד והעיפה אותו, ורופא קבע את מותו במקום. ושילמו הילד, הם הוא מהשכונה שלנו? אני משמור, לעזור להורים שלו. תתלבשי, תתלבשי, אנחנו צריכים ללכת ל... למי אתה מתכוון? לשמור ועזור להורים שלו. דבר, למי אתה מתכוון? זה בנה של אחותך, שר. אוי לי, בנה של אחותי, אתה מתכוון לאמת? לאמת הקטן, בנה היחיד במיוחד. אבא, בבקשה תגיד לי שלא, תגיד לי שזה לא נכון. לא! ما يتخيل يموت بالتراك كذلك.